אבל מהשנים הראשונות שבישלתי, אני התחלתי לבשל בשנת 90, זה אומר 24 שנה. הגעתי למקצוע הזה בטעות, בכוונה. אני אהבתי תמיד לבשל, בישלתי בבית, ואהבתי להתעסק עם זה, אבל בחיים לא חשבתי שזה יהיה המקצוע שלי. בצורה מקצועית בזמנו התעסקתי יותר בכיוון של הדרכת טיולים. היה לי חוגי סיור גם בחברה להגנת הטבע, גם ברשות שמורות הטבע, ואחרי הצבא, אחרי שהשתחררתי מהצבא, במשך שנה החזקתי וניהלתי יחד עם עוד שותף חברת טיולי מדבר. ובמסגרת החברה, שהיה לנו משאית ספארי עם 40 מקומות ישיבה, הייתי מבשל, השותף שלי התעסק יותר בפן הלוגיסטי ואני התעסקתי יותר בפן של ההדרכה והבישול, והייתי מבשל בשטח, ארוחות גורמה, היה לנו מטבח נייד. עכשיו, הייתי צעיר, זה לא שהמצאתי את זה, זו חברה שהייתה קיימת ושייכת להורים של השותף שלי, ואנחנו פשוט היינו דור המשך. אבל מכיוון שהייתה אינתיפאדה וכמעט לא הייתה תיירות חוץ, לא הצלחנו לעשות אדפטציה עם החברה הזאת לתיירות המקומית, ואחרי שנה שהרצנו את החברה ויתרנו, ואני החלטתי ללמוד בתדמור מנהל בתי מלון. במסגרת הלימודים הייתי צריך לשלם שכר דירה וכאלה, אז הלכתי לעבוד במסעדה, כשהגעתי למסעדה, אז היה, מי שהכיר בזמנו, הייתה מסעדה קטנה שקראו לה בלה ונציה, מסעדה איטלקית במרכז המסחרי בכפר שמריהו, מסעדה של 40 מקומות ישיבה. השף שם היה בחור איטלקי מנפולי, יהודי איטלקי מנפולי, והבעלים היה משפחת רומנו, שעד היום הם בעסקי מזון, יש להם כמה דברים. והגעתי אליהם ואמרתי להם, נעימות, שמי אייל, אני לומד בתדמור, מנהל בתי מלון, ואני לומד גם בישול, ואני רוצה לעבוד אצלכם במטבח, אין בעיה, תבוא, אתה מוזמן. למחרת הגעתי בשעה 16:00, כמו שאמרו לי, אני נכנס למטבח, הציגו בפניי את השף הטיפולי, היה בחור שהיה שף טיפולי שם, אמרו לו, יש לך עובד חדש. אהלן וסהלן, וולקאם, כנס לעבודה, אתה צמוד לבחור שם. הבחור שם זה היה שוטף כלים. בקיצור, התחלתי בשטיפת כלים, ועד היום אני אומר תודה על כך. אני חושב ששטיפת כלים זה פריבילגיה. אתה עומד בצד, עושה מדיטציה עם הכלים, ורואה את כל המטבח בלחץ. כולם בלחץ כל הזמן, ואתה עומד בצד ולומד ומסתכל. כמובן שאני כבר תוך כדי למדתי מה השלב הבא.